אנחנו בעזרת השם נשתדל בסרטון קצר לצמצם את 4 המצוות פורים בצמצום. כמובן יש הרחבות על כל מצווה, הרבה דינים מפורטים, יש לנו גם שיעורים בנפרד מי שרוצה להסתכל, אבל אנחנו נשתדל בסרטון הזה לקצר כמה שאפשר כדי לצמצם את 4 המצוות שאדם חייב לקיים בפורים. אבל יש בלבול גדול, יש כאלה חושבים שהמצוות דברים שבכלל יש איזה כל מיני מנהגים, תחפושות, דברים כאלה, והם מערבבים את זה עם המצוות העיקריות. יש לנו 4 מצוות שהן עיקריות. כולן מתחילות באות מ'. מ' הראשונה זה מקרא מגילה. השנייה משלוח מנות. שלישית מתנות לאביונים. הרביעית זה משתה ושמחה. אנחנו נפרט בקצרה לכל מצווה. קודם כל מקרא מגילה. מקרא מגילה יש לנו 2 מקרא מגילה, אחד בלילה ואחד ביום. אדם חייב לקרוא את המגילה פעם אחת בלילה ופעם אחת ביום מתוך מגילה כשרה ושכתבו אותה כמו שצריך, ולקרוא אותה בדקדוקיה וטעמיה כמו שצריך, לא להחסיר אפילו תיבה אחת, כי רבו הפוסקים שאפילו מי שיחסיר תיבה אחת לא יצא ידי חובה. לכן צריך שיהיה בצורה מדוקדקת כמו שצריך, שלא יהיה שום הפרעות, להקשיב למגילה פעם אחת בלילה ופעם אחת ביום. זה מצוות מקרא מגילה. אחר מכן יש לנו את מצוות משלוח מנות. מה זה משלוח מנות? משלוח מנות, תסתכל במילים, משלוח אחד של 2 מנות. 2 מנות שראויים לאכילה, צריך שיהיה 2 מיני אוכלים, לא מין אחד. 2 מיני אוכלים, ואפשר אפילו אוכל ומשקה. דהיינו, דוגמה, בשר ובקבוק יין, זה גם אפשר, ואפילו מי ששלח 2 סוגי משקים, גם בזה יוצאים ידי חובה. אבל לכתחילה עדיף 2 מיני אוכלים, אוכלים שראויים לאכילה, ועדיף לחלק אותם בשתי כלים, וככה יוצא ידי משלוח מנות כמו שצריך. עכשיו, צריך גם לשים לב, אם אתה נותן למישהו שהוא עשיר, ראוי שזה יהיה לפי גודל עושרו. לא להביא איזה משלוח לא מכובד. לא שהשולח הוא מישהו מכובד ויש לו אפשרויות, אז לתת כמו שצריך. וגם יש עניין להרבות במשלוחי מנות, לא רק אחד. יש עניין לעשות עם כל מיני, אבל החובה היא משלוח אחד שיש בו 2 מנות לחברו הטוב. ולכן, אדם צריך להיעדר במשלוח אחד שהוא עושה לפחות, שיהיה משלוח אחד שיוצא לפי כל הדעות כמו שצריך בהידורים. ובכל שאר ההרבעות שהוא רוצה, הרבה משלוחי מנות, הוא יכול לעשות גם שלא כמו כל ההידורים, כי זה תוספות. וטוב שבמשלוח העיקרי שהוא שולח, כמו שאמרנו, המשלוח החובה, משלוח אחד עם 2 מנות, שיהיה בהם כדי שיהיו סעודה. ועוד דבר חשוב במשלוח מנות צריך לדעת, שבמשלוח מנות צריך שהמקבל ידע מי השולח. לא אי אפשר לעשות את זה כאילו בעילום שם וכאלה, צריך לעשות שהמקבל ידע מי השולח ששלח אותם משלוח מנות. בשונה ממתנות לאביונים, שתכף נגיד שמתנות לאביונים, אפילו אם המקבל לא יודע מי נתן לו, זה בסדר. המצווה השלישית, מתנות לאביונים. מה זה מתנות לאביונים? כמו הלשון. מתנות לאביונים. 2 מתנות ל2 אביונים. כל אביון מתנה אחת. כמה זה המתנה? בעיקר הדין, אפילו פרוטה אחת. כמה זה פרוטה היום? 10 אגורות. 10 אגורות לכל אביון, בעיקר הדין יוצא ידי חובה. אבל ירא שמיים ירבה מתנות לאביונים כדי יכולתו, לתת בעין יפה לעני, בסבר פנים יפות, כמות נדיבה כדי שיוכל לקיים בזה כמו שצריך את סעודת פורים, כמות יפה של מעות כמו שצריך כפי יכולתו, טוב שיהיה בזה כדי שיעור, כדי לקנות בזה סעודה טובה. ודרך אגב, מעות לאביונים אפשר אפילו לעשות את זה בדברי מאכל או בתבשיל, אפשר להביא תבשיל לעני כמו שצריך, זה גם יוצאים ידי חובה מתנות לאביונים. אבל אי אפשר לעשות מתנות לאביונים בדברים כמו כלים ובגדים, לא. צריך שזה יהיה או מעות או תבשיל או דבר מאכל אחר. בזה אפשר לצאת לחובת מתנות לאביונים, כמו שאמרנו, להרבות בזה כמה שיותר, לפחות ל2 אביונים, כל אביון מתנה אחת, וצריך שזה יהיה בו ביום. מה הכוונה? ביום פורים, לא בלילה. ביום פורים, מיד אחרי קריאת המגילה, לעשות מתנות לאביונים. כל אביון מתנה אחת כדי יכולתו, ולכן העצה הייעוצה שאדם ייתן ל2 אביונים כמות נכבדה של כסף כמו שצריך, ואז יחלק עוד כמה אפילו שקלים בודדים לכל מיני אביונים שהוא פוגש. האביון עצמו יכול להשתמש בזה למה שהוא רוצה, אבל אתה צריך להביא לו כדי שיוכל לקנות בזה שדות לפורים, לכן צריך שזה יהיה בו ביום. שימו לב, מצוות של מתנות לאביונים, משלוח מנות וסעודת פורים חייבים שהם יהיו בו ביום, ביום פורים, לא בלילה. מי שעושה את זה בלילה לא יוצא ידי חובה, צריך לעשות את זה ביום. וגם את המקרא מגילה, כמו שאמרנו, יש מקרא אחד בלילה, אחד ביום. אז חייב שמקרא מגילה ביום, לקרוא אותה ביום, כמובן. ולא טוב להתקמצן במעות פורים. יש דין במעות פורים, כל הפושט יד נותנים לו, לא מתקמצנים בעניין. המצווה הרביעית, משתה ושמחה. דהיינו סעודת פורים, בזה לא צריכים הרבה לפרט, כולם יודעים כבר איך עושים סעודות, אבל צריך לדעת. בסעודת פורים, מצווה להרבות בסעודה בצורה נפלאה, בצורה טובה,
ולעשות בעיקר לכתחילה צריך שזה יהיה סעודת לחם, ולכתחילה צריך שיאכל בשר של בהמה ויין, לעשות את זה שתגיע שמחה אלה בבשר ויין. ומה יעשה, איך המצווה, איך יעשה את הסעודה? ישתה יין, יאכל בשר ולחם כמו שצריך, עד שישתכר וירדם בשכרותו. זה חייב, הנה שתלבסו מיד אלעדה בן ארור המן לברוך מרדכי. ישתה כמו שצריך יין, וישתכר מעט, וילך לישון וירדם בשכרותו. לא להשתבש ולא לעשות כל מיני הוללות, בצורה נכונה, מרגיש קצת לא כמו שצריך, עושה ברכת המזון, לשכוח ברכת המזון, ללכת לישון בשכרותו, ובזה מקיים מצוות עד אלוהידה במשתה ושמחה של פורים. צריך לדעת, לשים לדברים החשובים ביותר במצוות פורים. יש עניין ללמוד תורה, או בסעודת פורים, או לפני סעודת פורים, כי ליהודים הייתה אורה ושמחה. אורה זו תורה, צריך להביא בשמחה גם תורה. צריך לשים לדברים האלה. וגם צריך לשים לא לשכוח את המצוות האלה שיש לנו כל יום. תפילות שחרית, מנחה, ערבית, לפעמים בגלל הסעודה אדם נהיה עייף, יכול חס וחלילה להיות בעיה עם תפילת מנחה או תפילת ערבית. לכן האדם צריך להסתכל, המצווה של הסעודה, קודם כל לפי כתבו הפוסקים, עדיף לעשות אותה בשחרית, בבוקר. בבוקר לעשות את הסעודה, מיד אחרי שהוא עושה מקרא מגילה בבוקר, צריך לעשות קודם כל מתנות ליבולים ומשלוח מנות, צריך להקדים את זה למשתה ושמחה, קודם כל לתת לעניים, אחר כך לעצמך, ואחר מכן עושים משתה ושמחה, אבל צריך להקפיד, אם הוא רואה שמתקרב זמן מנחה, לא יעשה סעודה ואז יכול להשתכר ולפסס מנחה. ילך להתפלל מנחה לפני הסעודה, ואז יישב וישתה בשמחה כמו שצריך, לעשות את המצוות על הצד הטוב ביותר. זה עיקר המצוות של פורים. לסיכום, אמרנו 4 מצוות, מקרא מגילה. מה זה מקרא מגילה? בלילה וביום. משלוח מנות, מה זה משלוח מנות? צריך שזה יהיה ביום פורים, לא בלילה, כמו שאמרנו. ומתנות לאביונים ביום פורים, לא בלילה. את שתיהם הוא עושה מיד אחרי קריאת המגילה של הבוקר, ואחר מכן, אחרי שהוא סיים את 3 המצוות של היום, שזה אומר גם מקרא מגילה של היום, גם משלוח מנות, גם מתנות לאביונים, הוא עושה את משתה ושמחה, גם זה צריך שיהיה ביום, כי סעודת פורים שעשה בלילה לא יצא ידי חובה. אבל גם בליל פורים יש עניין להרבות את בסעודה, בלי קשר למשתה של היום, יש עניין להרבות גם בסעודה גם בליל פורים, העיקר שיש שמחה לכל עם ישראל, פורים שמח. כמו שאמרנו, זה ממש בקיצור כל ההלכות, מי שרוצה להסתכל בספרים, הרבה פירוטים, יש לנו גם עוד שיעורים על זה, אבל זה בקיצור ההלכות של פורים, שיהיה לכולם פורים שמח ורק שמחה לכל עם ישראל. Thank you.